פרשת משפטים תש"פ. כמובן שהשבת הזאת פרשת שקלים, וזכותו של הזרע שמשון, רבי שמשון חיים נחמני, זכר צדיק וקדוש לברכה, תגן עלינו על חלומו ישראל, אמן. אמן. אמן יסתו בעדינו. אמן. תשלם לך מעשי ידינו בעזרת השם. אמן. והגישו אתוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, ועבדו לעולם. הגמרא מסכת קידושי, תשמע חידוש, לא ימלא, תשמע חידוש, לא שמעה אותם אוזן מהר סיני. הגמרא מסכת קידושי אומרת, גם הובא בראשי, רבי שמעון ברמי דרש, מה נשתנו דלת ומזוזה וכל כלים שבבית? למה לוקחים את העבד, לוקחים אותו אל הדלת או אל המזוזה? למה? אומר רש"י, דלת ומזוזה שהיו עדים במצרים, כשפסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות. אומר רש"י, ואמרתי, כל בני ישראל עבדים, עבדי הם ולא עבדים לעבדים, והלך זה וקנה אדון לעצמו, ירצע בפניהם. איפה? אל הדלת או אל המזוזה. עושים לו שם החור. מה אתם חושבים שהזרע שמשון יכול להקשות פה? מה לא ברור? אנחנו כבר 70 שנה, 80 שנה, אנחנו קוראים אולי ככה, זה אנחנו לא יודעים בדיוק. מה יכול להיות? לפעמים אני עושה טסט עצמי, מה הוא רוצה? מעניין מה יש לו להגיד על זה, מה, זה דברים ברורים, כבר כמה זמן אנחנו טוחנים את זה? פתאום אתה לומד הזרע שמשון, פתאום אתה מגלה, שבחיים שלך לא למדת. אתם רוצים הוכחה? הנה, הוכחה עכשיו. תגידו לי, כמה זמן, אפרים, תגיד, זה דבר חדש? כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם, הלך הזה והרצע עוד, והלך ומכר את עצמו לעבד? אז זה דבר חדש? זה דבר ידוע. מה יכול לשאול? מה יכול להקשות בכלל? איי, הרי זרע שמשון פותח לנו את הראש, פותח לנו את העיניים, מאיר לנו מה זה תורתו של הקדוש ברוך הוא. אומר הזרע שמשון, איך הם מצינו בכלל שהקדוש ברוך הוא אמר כי לבני ישראל עבדים, בעת שנתנו ישראל את הדם על המשקוף? איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? שיתק אותי. איפה זה כתוב? לא כתוב. אמר הנה, מרם קצת קידושים. רש"י מצטט. ואמרתי, כל בני ישראל עבדי, עבדים, עבדי הם ולא עבדים לעבדים, והלך זה וקנה אדון עצמו, ירצה בפניהם. איפה אמרתי? איפה? לא מצאנו, אהרון, לא מצאנו. בסדר, אבל הוא אומר שהקדוש ברוך הוא אמר. איפה הקדוש ברוך הוא אמר? לא אמר. אל תחפשו כי לא תמצאו. אומר לזרע שמשון, עכשיו אני אלמד אותך. אחרי שהבנת, אני אלמד אותך. אומרת הגמרא מסכת יבמות, תשימו לב, תרשמו איזה חידוש. ירצו שיצליח להעביר את זה כמו שצריך, בעזרת השם, שיהיה סייעתא דשמיא. אומרת הגמרא, תראו שלוקחים עבד כנעני, ואתה קונה, קרית עבד כנעני, ואתה רוצה שיעבוד אצלך, אתה צריך להטביל את העבד הכנעני לשם יהדות ולשם עבדות, שאתה הולך להטביל אותה, למה הוא יחייב מצוות כמו אישה? אתה צריך להטביל אותו, תקשיבו טוב, לשם יהדות ולשם עבדות. אז כשאתה הולך להטביל אותו, אומרת הגמרא, צריך לתוקפו במים. מה פירוש צריך לתוקפו במים? לתת עליו עול מלאכה. תנקה את המים, בבקשה תתכופף, תוריד את הראש, לתת לו הוראות, להראות לו בעלות. יש כאן בעל הבית, יש כאן אדון. דהיינו שצריך לתוקפו.
לטבול לתוך המים, כנס פנימה, כן, ולתת עליו עול מלאכה, למה? כדי שתהיה הטבילה נראית לשם עבדות, כדי שיראה, שמה שאני דוחף אותך לתוך המים ואתה נכנס לתוך המים, הטבילה היא לשם עבדות. יכול להיות העבד הזה ככה יכול לבוא לעשות, יבוא להגיד, מה פתאום? אני תברתי לשם גירות. אני בכלל לא עבד שלך, שלום. לא. ברגע שאני לא נותן לו פתחון פה, בשום פנים ואופן, אני לא אתן לו פתחון פה לעבד הזה שיגיד, אני הוטבלתי לשם גירות. כי עובדה, איך אני מראה שאתה טבלת לשם עבדות, בזה שאני תוקף אותך, בזה שאני מאלץ אותך, תיכנס לתוך המים. אז כל זה אתה הולך בגללי. אז אין לך פתחון פה, אפילו אם הוא יגיד, כבר לא ישמעו לו. לא ישמעו לו. למה? כיוון שכולם ראו שכל מה שהוא הוטבל, הוטבל לשם עבדות, ולא לשם גירות. עד כאן דברי הגמרא. כן? אומר עזרא שמשון, גם כאן במצרים, גם כאן במצרים, בשעה שהיו ישראל קונים את עצמם לחירות, שרצו להשתחרר מהמצרים. אחרי מכת מכורות, באו פרעה ואמר, קומו, צאו מתוך עמי, יאללה, לכו, מהר, ללכת הביתה, ללכת, תצאו מכאן, בבתים, כולם ללכת, יאללה, מי? בחיפזון. מוריי רבותיי, מיד הקדוש ברוך הוא היה צריך לתוקפם תחת רשותו. היה צריך להראות בעלות, היה צריך לראות אדנות. למה? שיהיו לו לעבדים, שלא יקנו חירות לעצמם. ואז, כי אם הם היו יוצאים החוצה, לא היה בקר כל דבר לבעלות. והם אמרו, שלום, אנחנו עבדים שלך, אנחנו השתחררנו לבד, בן חורין. מה עשה הקדוש ברוך הוא? תקפם! הלו, אמרו להם לצאת, אתם לא יוצאים. ואל יצא איש מפתח ביתו עד בוקר. מי שיצא, דמו בראשו, ימות. הלו, גם אלה שמבנים תוך הבית, תעשו מהר דם. או מעל משקופים, על המשקוף ועל מזוזות. מי שלא יעשה, דמו בראשו. לא, המשחית ייכנס, ירום. עם ישראל פחדו. למה פחדו? בני תוקפו. של בורא עולם. אז בורא עולם הראה אדנות עליהם. הראה להם מי בעל הבית פה. אומר, אז עזרא שמשון, עכשיו אני מבין. עכשיו אני מבין. כדי שיתקיים רצונו, בני ישראל כלים, בני ישראל עבדים. עבדיהם. עובדה היא, כשפסעתי ואמרתי כי לי בני ישראל עבדים, לא הכוונה שהקדוש ברוך הוא אמר בפה, אמר כי לי מזה, לא. אני עשיתי מעשים כאלה שיוכיחו שאתם עבדים שלי, ואתם לא עבדים לעבדים, אתם לא הלכתם השתחררתם לעצמכם. לא אמרתי בלשון אמירה כי לי בני ישראל, לא. אני עשיתי מעשים, שני מעשים שיראו שאני אדון. א', אמרתי, אל יצא איש מפתח ביתו עד בוקר. דבר שני, אני אמרתי, תעשו דם על המשקופים, ועל השתי מזוזות. זה הכוונה, אני אמרתי שתעשו מעשים כאלה שיראו שאני האדון שלכם, אתם עבדים שלי, ואתם לא יכולים לבוא להשתחרר ממני. הבנו? זה הזרע שמשון. מבאר לנו ביאור חדש, הבנה חדשה, מה זה בפשט הגמרא? שהגמרא אמרה, כי אמר הקדוש ברוך הוא, כי לי בני ישראל עבדים, עבדים חנך וזה קנה אדון לעצמו. כמה שאנחנו עכשיו ברוך השם, עד כאן דבריו הקדושים של הזרע שמשון, ועכשיו אנחנו נכנסים קצת לאמירה של פורים, נשלב את פרשת השבוע קצת עם קצת פורים, ואלה המשפטים אשר תשים בפניהם. כן? אומר רש"י,
ולו מה רשי אומר, מי זוכר את רשי ורשי הראשון, יאללה, ואלה? מה? מה להוסיף? מוסיף אלה מוסיף על הראשונים. ואם היה כתוב אלה? פסל את הקודמון. פסל את הקודמון, מתחילים חדש, נכון? לכאורה רשי פשוט, כן, תמים, כן, בסדר גמור, נראה נחמד. האם זה קשור לפורים? בטח קשור לפורים. בטח שקשור לפורים. איך קשור לפורים? תשמעו מה עם רחיים. מה הוא אומר? איזה רעיון. אתם מודעים, קדוש ברוך הוא, תשתבח שמו של בורא עולם, איזה תורה יש לנו. לך נותן, איך קודם כל נותן, נותן בלבנו, שמתבלים, נותן בלבנו בינה, להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד, ללמד. פותח לנו את הראש, פותח לחכמים. תשמעו, פתח כמו, איך זה קשור לפורים, מעניין. אנחנו למדנו כל הזמן, תקשיבו טוב. אנחנו למדנו כל הזמן, אדם שעושה, חוזר בתשובה, מתוך אהבה, כל הזדונות שלו נהפכות להיות זכויות, כן? אבל בן אדם שעושה תשובה מפחד, מפחד, כל הזדונות שלו, כן? נהפכות להיות כשגגות, כן? עכשיו בואו תסתכלו. אדוני, זה תן לנו קצת משהו. זה ככה אנחנו למדנו. אז אומר, האמרי חיים, איי, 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 אומר האמרי חיים, אומר כאן, תסתכלו. אם אני לוקח את המילה אלה, כן? אני לוקח רק את המילה הזאת, אלה. אסתר. או ואלה. כן? אלה, אמרנו, פסל את הראשונים, נכון? וזה ואלה מוסיף על הראשונים, נכון? אתם מודעים ליהודים, ליהודים, היית אור בשמחה, בששון וגב. ורעים רחיים, חבל לנו על הזמן, כן, אני רוצה לשאיר אתכם. ורעים רחיים, אלה ראשי תיבות ליהודים הייתה אורה, לא אורה, אלה אין אורה אלא תורה, אין אורה אלא תורה, נכון? אם אומר האמרי חיים, אם יהודי חוזר בתשובה רק מתוך פחד, אז ליהודים הייתה אורה. אז פסל את הראשונים. פסל את הראשונים, את כל העבירות, עשה אותם כשגגות. זה מאהבה, יש לו שמחה. אבל אם עשה את זה מאהבה, איך ואלה? ליהודים הייתה אורה. ושמחה, מוסיף על הראשונים. מה הפירוש מוסיף על הראשונים? מה הראשונים בסיני? אב היה בסיני. אז גם הזדונות, כל הזדונות שלו, נהפכות להיות לו כזכויות. קשור לפורים או לא קשור לפורים? קשור לפורים. מתוק מדרש. יפה מאוד, אה? מתוק מדרש. יש את הבא שמו, הכל במקרה. יפה מאוד. כן, ואלה המשפטים תמיד יוצא לנו פרשת שקלים. למה? להקדים את השקלים. הלו, למה השקלים? למה? דווקא פרשת משפטים. זה העונה שלה. אה? זה העונה. למה העונה? כל משפט יוצא שאתה משלם כסף. תשמעו. לפני שאנחנו מתחילים, פרשת משפטים ברוב רובה עוסקת בדיני נזיקין, דיני ממונות, נכון? יש רמז מוסרי לאדם, אהרון, יש רמז מוסרי לאדם. לפני שאתה מקיים מצוות בבית הכנסת, שאתה קונה כל מיני מצוות ועניינים, או את התרומות, כל זה,
תבדוק עם השקלים שלך, הם באו ממקום כשר, אה? קודם כל, תלמד את פרשת שקלים, אה? פרשת משפטים. שלא ציערת איזה יהודי, הזקת לאיזה יהודי, וככה עשית על הקופה. כל החיים שלכם. כל החיים ככה, נכון? אמת, אמת, אמת. כל החיים ככה. אני אומר לך, לפני שאתה מגיע לבית הכנסת, ואתה שם קונה מצווה, כן, אבל תבדוק שהכסף בא נקי. לכן תמיד יוצאת פרשת שקלים, לפני שאתה רוצה לתרומות, תמיד יוצאת פרשת משפטים. זה הקדמה. עכשיו, אתם יודעים, כן, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, זה ייתנו. מחצית השקל בשקל הקודש, זה הראה לו, לא הבין, לא הבין כל כך, אמר לו, זה, אתה רואה? זה, זה, הראה לו באצבע, זה, זה דבר ברור, כן? זה, זה ייתנו. אתם יודעים, כן? כתוב במדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, הקדימו שקליכם משקליו של אותו רשע, כן? הביאו אתם שקלים. לפני שהמן הרשע ישקול לחשברוש 10,000 כיכרי כסף, בזה אתם תוותרו את הגזירה. אם אתם תתנו חצי וחצי שקל, אתה שומע? אם אתם תתנו חצי שקל, מבטיח לכם שהוא ייתן אפילו מיליון דולר, לא יעזור לו כלום! לא יעזור לו שום דבר! הכוח של חצי שקל שלכם. למה? מה תמון בחצי שקל הזה? שעד כדי כך, כן? הוא יכול להפר את כל 10,000 כסף של המן הרשע. נקי, נקי. מה יש פה? מה יש בחצי שקל הזה? עוד כדור אומר לך, שמע, העשיר לא ירבה. מה אכפת לך אם העשיר רוצה לתת 5 שקלים? רוצה לתת 20 שקלים. למה, למה, למה לא? תדמיינו לעצמכם, האם יכול להיות מצב כזה שמישהו ייתן לי יוסי, אומר, 20 שקל כניסה, אני רוצה לתת 200 שקל. פעם שמעתם יוסי יגיד, לא, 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 אל תיתן. לא, לא, לא. לא, תביא עוד, יש לך עוד, תביא עוד. נגיד ככה. לא, לא, לא. לא משנה, אתה עושה 201. כן? לא יעשה דבר כזה. למה? לא, עשיר לא ירבה. מה, מה, מה? ואתה לא יבריא. רק חצי שקל. שלא יבאש את הערים. רבותיי, מה יש בחצי השקל הזה? מה יש? אז תשמעו טוב. אתם יודעים, המנובל הזה, המן הרשע, לא יודע לדבר, לא יודע לדבר, לא יודע לחמם את העניינים. לא יודע לדבר ראשון הרע. מה זה? הוא איך הוא בא? אמר אחשוורוש, תשמע, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין כל העמים, בכל מדינות מלכותיך. כן, בדותיהם שונות. מפוזר, מפורד. תשמע, יש להם גם כן רקורד, יש להם עבר. אתה יודע שהם מכרו את אח שלהם? בנזיד עדשים, ב-20 שקל. בשביל כזה מכרו את אח שלהם. מי מוכר אח ב-20 שקל בשביל לקנות נעליים? זה יהודים, חבל לך על הזמן. מפורד, מפוזר, גם את האחים שלהם. ככה היה מדבר, המן הרשע. בא הקדוש ברוך הוא ואמר, תראו לו שאתם לא כאלה. תביאו מחצית השקל. מה יש במחצית השקל? מה יש? מה יש? למה שעשיר לא ייתן קצת יותר? התשובה היא, מחצית זה קריטי לבטל את הגזירה. למה? כשאדם מרגיש שהוא שלם, אדם מרגיש שהוא שלם, כבר לא רואה אנשים סביבו. אבל אם האדם מרגיש שהוא רק חצי, ירון, אם האדם מרגיש רק שהוא חצי, הוא זקוק לשני להשלים את אותו, אחדות, חיבוק אחד עם השני, זה בדיוק האנטיביוטיקה מול האמן הרשע, הלשון הרע שלו. הוא אמר שאנחנו עם מפוזר, מפורד, אנחנו נראה לו, אומר הקדוש ברוך הוא, תקדימו את שקליכם, את החצי שקל, תראו לו שאנחנו חצי ועוד חצי ועוד חצי, כולנו שלמים, כולנו מאוחדים, כולנו מחוברים. האחדות, כשעם ישראל יהיה מאוחד, הגאולה ודאי תגיע, זה כוחה של מחצית השקל, כנגד המן הרשע.
זה בכן פרשת שקלים, השבת הזאת, ולכן יש עניין גדול שמכריזים כרגע השבת הזאת ממש איחוד. זה זמן שאכן באמת שהגאולה עתידה לבוא, בעזרת השם. הבנו? עוד דבר, תשמעו חידוש, חידוש גדול. כי ייתן איש רעהו כסף או כלים לשבור. וגונב מבית האיש. אם ימצא הגנב, כן, ישלם שניים. בעיה, אם לא ימצא הגנב, ונקרב בעל הבית אל האלוהים, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו. אומרת לנו התורה, תדע לך, על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על זה, על סלמה, על כל אבדה, אשר יאמר כי הוא זה, מה זה? אשר יאמר כי הוא זה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם, אשר ירשיעון אלוהים ישלם שיניים לרועהו. מה זה כי הוא זה, אשר יאמר כי הוא זה, מה זה? רבותינו דרשו, אומר רש"י, כי הוא זה, כן, ללמד שאין מחייבים אותו שבועה, אלא אם כן הודה במקצת. לומר, כך וכך אני חייב לך, והמותר מגנב ממני. דורשת הגמרא מהמילים האלה, כי הוא זה, מודה במקצת, חייב שבועה. לדוגמה, אני, אמרתי שלוימן, נתתי לך 100 שקל, אה? תן לי את 100 שקל. רק 50. אז הוא הודע על 50. כלומר, על 50 שקל אין ויכוח. ברור? 50 שקל, אנחנו בסדר. על מה יש לנו ככה? רק יש לנו ויכוח על 50 הנותרים. כן? איפה 50? על 50 הנותרים צריך להישבע. מודה במקצת? החייב שבועה. האם אתה... זה חייב שבועה, מודה מקצת חייב שבועה. אומרים חזד, תשמעו טוב. הבן מביא, ספר קהילות יצחק מביא בשם רבי אברהם, הבן של הגאון בווילנה. הבן של הגאון בווילנה. הוא שואל שאלה עקרונית. איך למדה הגמרא מהמילים האלה, כי הוא זה, מודה במקצת חייב שבועה? איך לומדים? איך הגיעו בכלל חז"ל מהמילים כי הוא זה מודה במקצת חייב שבועה? איך? איך? שאלה קשה. איך הגיעו חז"ל לדבר הזה? אומר רבי אברהם, הבן של הגאון מווילנה, אומר, תראו, זה דבר ברור, זה דבר נוכח, זה. אני מצביע, נכון? זה דבר ברור. הוא, המילה הוא, זה דבר מסתר. דבר מסתר. לכן, אם אחד תובע מהשני 100, הוא מודה רק על 50, יוצא שה-50 שהוא הודה, זה מבחינת זה דבר ברור, אין לנו על זה ויכוח. אין ספק שהוא חייב אותה. עוצמה, הוא בעצמו הודה, נכון? אבל ה-50 שהוא כבר בהם, זה מבחינת הוא. זה נסתר. אני לא יודע אם היא האמת. או איתו האמת, או איתי. אמרו חז"ל, עד כי יאמר, כי הוא זה. אז צריך להישבע. אם יש מצב שיש גם הוא, וגם זה, אז גם גלוי וגם נסתר, מודה במקצת, חייב שבועה. וזה למדה הגמרא, מהמילים, כי הוא זה, מודה במקצת, חייב שבועה. יפה מאוד, אה? זה הבן של האגב מבינה. הרבי מאיר שפירא מלובלין המשיך את זה. לגבי פורים, מה קרה? אסתר המלכה מזמינה את אחשוורוש, זה מה שיוסי רצה להגיד. מזמינה אותו למשתה היין, הוא והמן הרשע. בא
אז היא בתחילה להתבחן ולהגיד ככה, זה מכרו אילו נמכרתי וזה מוכה מוכה. והיום אומר המלך עכשיו, המלך אחשוורוש אומר, ואומר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא? אשר מלאו ליבו לעשות כן. כמה שאלות הוא שאל? שתי שאלות. מי הוא זה ואיזה הוא? זה צריך להיות שני אנשים. יש אחד נסתר ויש אחד גלוי. יש אחד גלוי. ואז הוא שואל אותה, תגידי לי, יש מישהו נסתר מאחור? עכשיו הוא יודע שהוא היה הנסתר, הוא הנסתר. למה? איך הגמרא אומרת? היה שותף לפשע, שותף מלא. רק מה? הוא היה מאחורי הקלעים. אתה, הכסף נתון לך, והעם תעשות בו כתוב בעיניך, הוא היה שונא יותר את היהודים, יותר מאשר האמן הרשע. הוא יותר רשע מרושע. רק מה? הוא היה מאחורי הקלעים. הוא היה נסתר. עכשיו, שכבר גילו אותו, ועכשיו היא יודעת, אז הוא שאל אותה שתי שאלות. אתה כבר יאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה? ואיזה הוא? ואיזה הוא? יש אחד כאן בטח, ברור יש אחד נסתר. חכמה זאת אמרה, חכמה. אמרה אסתר המלכה, איצר ואויב, המן הרע הזה, הזה, זהו זה, זה זה. מה עם הוא? לא יודעת. לא יודעת, לא ענת. זה הוא, זה מסתר. עד עכשיו אנחנו לא יודעים. כאילו חוזרת עד לא יודעת. כן? אתה תחשוב לבד. המסתר הזה לא יודע. שמח אחשוורוש. לא גילו אותי. לא גילו אותי. לא גילו אותי. ומר, תמוה ככה, תעשה. זה נהיה מהפך. לפני שהתגלו אותו, מיד חתך אותו כמה צ'קצ'ק. יש מדראיות. מי הוא זה ואיזה הוא? הלמדנו כי הוא עד, כי אומר, כי הוא זה, יבוא דבר שניהם. יש את המשהו. זה תהיה להיות משהו בוח. מורה רבותיי, אתם יודעים שגם השבוע הזה, זה זמן פטירתו של ישראל מסרת. היה בקפה שבט, יאללה שבוע, הוא נפטר בפרשת משפטים. פרשת משפטים, זה בדיוק מתאים לו. למה? כל ימי חייו, כל ימי חייו, בעצם הפרשה של פרשת משפטים, מסמלת את חייו של ישראל מסלנט. למה? הוא השקיע כל כך לחנך, להשריש, להחדיר בעם ישראל את הנושא הזה של בן אדם לחבר. ומי שבין, אין לו בן אדם לחברו, תראו לכם, הוא משחק באש. עם כל הכבוד, תסתכלו, תסתכלו. זה עיקר היהדות. מורה רבותיי, זה עיקר היהדות. לא להקל ראש בדבר הזה, לא להקל ראש. אם אנחנו, צערנו הרב, אנחנו כל כך האוזניים שלנו ערלות. אתה שומע את הפוליטיקאים ואיך שהם משמיצים, משפילים אחד את השני. מה אומרים לך? זה קראו לאדם שמשפיל את השני, קוראים לזה פוליטיקה. לא קוראים לזה רוצח. התורה קורא לזה רוצח. אבל צערנו הרב, זה פוליטיקה. זה, כן, זה פוליטיקה להשפיל את השני. ברבילה. בוא, אני קורא לך לעימות. בוא, מה אתה רוצה לעשות לו? כן, להשפיל אותו. לבזות אותו. לפני כל העולם. של מה? וכולם יחגגו. וכולם ימחאו כפיים. איפה בן אדם לחברו? איפה? ירחם השם. היום אני אראה לכם, בעזרת השם, תראו מה התורה אומרת על הדבר הזה. מה התורה אומרת? שימו לב. אנחנו היינו מצפים
מתן תורה, הקדוש ברוך הוא יצא בכל רעש גדול, עוף לא פרע, ציפור לא צייה, שור לא געה, כל העולם שקט, אנוכי השם אלוקיך. אחרי שיצא קול גדול מעמד הר סיני, אם היינו מתבקשים לתת איזושהי דוגמה למצוות של התורה, היו נתתי לנו דוגמה של מצוות של התורה, היינו אומרים שבת, תפילי, נגיע תפילה, תן לנו עוד איזה מצוות עוד חשובות חוץ מזה, יום כיפור, תאמר פסח, אישות, מאכלות אסורות, היינו אומרים את הדברים הללו. פתאום התורה מתעלמת מכל מה שמניתי לכם כאן. לא שבת, לא תפילי, לא אישות, כלום, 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 לא יום כיפור. מיד אחרי מעמתן תורה, התורה מדברת, כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד, השביעים, תנה עבד עברי, תנה נזיקין, תנה שומרים, לא לצער את הגר, לא לצער יתום והאלמנה, לא לצער בני אדם בכלל, לא להטות משפט, הכל רק בן אדם לחברו. זה מה שצריך לעשות עכשיו אחרי מעמד הר סיני? זה? מה עם תפילין? מה עם זוזה? מה עם שבת? מה עם חג? כלום! שום דבר! רק זה! מה זה אומר? מה זה אומר? תקשיבו טוב. מה זה אומר? ספר לכם. בסדר בסלט. ראה ברוח הקודשו את ההזנחה ביחס בין אדם לחברו, שהם יסוד של כל התורה כולה. זה היסוד של רבי עקיבא, אמר ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. וכמו שאמר הלל הזקן, כל מה ששנוא עליך לא תעבד לחברך, כן? תראו לכם שרבי ישראל מסלנט מסר את החיים שלו על הדבר הזה. היה מחדיר לכל השומעים שלו, זה היסוד של התורה כולה. אתה לא יכול להתחיל את השבת, אתה לא יכול לשמור שבת, אם אתה פוגע בחבר שלך. אתה לא יכול להניח תפילין, אתה לא יכול ללמוד שום דבר, לא פסח, לא כיפורים. אתה לא יכול להתחיל בין בן אדם לחברו. אי אפשר. בואו נתתי דוגמה, תשמעו, תן דוגמה. פעם שאלנו את רבי ישראל מסלנט, אנחנו הולכים לאפות מצות, אנחנו רוצים מצות מהדרין מן המהדרין, אנחנו רוצים מצות מהדרין. איזה חומרות יש לנו באפיית המצות כדי שאנחנו, שיהיה לנו מצה מהדרין מן המהדרין? תקשיבו לתשובה שלו, מה שהוא ענה. אמר להם, צריכים להיזהר שלא לצחוק על היתומות והאלמנות שלשות את הבצק. זה החומרה הכי גדולה, שכן האיסור לענות יתום והאלמנה חמור יותר מהדקדוקים שנוגעים לחשש חמי חימוץ. למה? בזמנו, מי שהיה לש את הבצק, היו צריכים ללוש את הבצק בשביל כל הקהילה. אז מי היה עובד בדברים הללו? זה היתומות, זה עבודה מזדמנת, זה רק עונתי. היתומות, אלמנות, ככה היו עובדים בדבר כזה. מזכירות, היו מזכירות עצמן 15 שעות רצופות ביממה בשביל לבוא ללוש את הבת הזה. היי, מתוך דאגה לקשרות, היו בהם, מייצים בהם, יאללה, תזדרסו. היי, ההצעה הזאת שאתה פוגע באלמנה, אתה מייץ בה, תעבדי יותר מהר, יאללה, קדימה, ככה, זה יותר גרוע מהחמץ. זה יותר גרוע מהחמץ. שואלים אותי מה זה מהדרין? זה מהדרין. והיה אם אתה תמצא לך ככה זה ואתה תצעק על האלמנה, המצא שלך לא מהדרין.
היא תבולה בצער של יתום ואלמנה. זה אתה, אתה יכול לברך על זה בפסח? אי אפשר לברך על זה בפסח. אל תהיה צדיק על השבון אחרים. פעם במשרד מסרה, תתארח אצל מישהו. כיבדו אותו כבוד גדול. ואז, אתה לא בכבוד, כמו דרך, תיטול ידיים. לקח ממש כשיעור, ככה של מים, נתן לידיים. אמר לו, כמו דרך, חבית מהמים הבאתי לרב. מה הבעיה? תול ידיים, שפע. אמר לו, כן, אבל מי סחב את המים? זה הפועל, השפחה, צריך לשאוב מים. אני לא צדיק על חשבון אחרים. אני לא צדיק על חשבון אחרים. מוריי ורבותיי, אנחנו הגברים פה, אף אחד לא שומע אותנו. אף אחד לא שומע. כן? אנחנו מזמינים אנשים הביתה. בוא אל הביתה. בוא, כן, בוא. מזמינים אורחים. אתה כמו שייח סעודי, סלחו לי על הביתו. תעשי, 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 תביא, תלכי, תביא. ואחר כשכולם הולכים, אתה הולך נזרק, היא מסכנה, יושבת, מספשבת את כל הכלים, שותן את הכל דו לצפה. למה? אתה צדיק על חשבון אחרים? אבותיי, זה לא הכנסת אורחים. זה רדיעה. זה רדיעה. לא עושים דברים כאלה. אל תהיה צדיק על חשבון אחרים. אתה רוצה לעשות מצווה? בבת, בטח, שים יד. תרצה, היא תרצה להשתתף איתך. בבקשה, לא תרצה, זה לא בא, אתה לא יכול להגיד לה ככה, זה. מה אשתי, אז מה זה משנה כבר, מה קרה? משם זה מתחיל, האלף בית. מותי, שימו, זה מתחיל, מהאלף בית. אל תהיה צדיק. זה מה שהכניס והחדיר בישראל מסלן. קודם כל, בין אדם לחברו. קודם כל, בין אדם לחברו. אחר כך תתחיל לקיים את המצוות. כשיש לך את הבסיס הזה, בין אדם לחברו, כל התורה שלך היא על יסודות איתנים. ככה באמת תוכל לגדול בתורה. פעם אחת, אתם יודעים שהצר, הקולטיניסטים, תמיד הצר הרוסי, היה תמיד לוקח, תמיד כל קהילה הייתה צריכה לתרום ילד אחד לצבא הרוסי. ואותו ילד היה נכנס 25 שנה, מכירים את זה, פעם סיפרתי לכם את זה על קולטיניסטים. כן, ואז הגיע הזמן שמעיל סלנט, גם כן היו צריכים, הקהילה הייתה צריכה לתרום ילד לצבא הרוסי. ותמיד כל שנה אמרו מי יקחו, איזה ילד יקחו, איזה ילד יקחו. למה כל פעם שלוקחים איזה ילד, תורמים אותו, מה עם משפחה, גם באים, עושים בלגן. הפעם אמרו קצת, חייקמו כמה לפחות שיהיה בהצרות. הלכו, חיפשו, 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 פתאום ראו שאיזה אלמנה הגיעה לקבץ נדבות, היא והבן שלה, מושיבה את הבן שלה לידה, והיא מנגנת ככה ושמה קופה, וזה, אמרו, איזה יופי, בוא ניקח את הילד הזה, אין מי שיצעק אלמנה, אין לה מי שיהיה גם מתגונן עליה, יאללה, קדימה. זה, הלכו לקחו את הילד, אמרו, יסבלו את זה לצר הרוסי. איי, זעק אותה אלמנה ענייה, הגיעו עד לב השמיים. איי, מאז מות בעלה לפני שנים, לא נותר לה בעולמה, זה רק הבן שלה הזה. דעתה נטרפה עליה. מרתה את בשרה. תלשה את שערות ראשה. התרוצצה מבית לבית. דווקא על דלתות גבי העיר, תעזירו לי את הילד שלי. תחננה על נפשה. אף אחד לא סבב אליה. כל זה מוריי רבותיי קרה באמצע השבוע. בשבת, בישראל מסתלנטר, הזדמן אותה העירה. האישה שהיא ראתה דמות רבנית, אישיות, נפלה לרגלה והתחננה, סיפרה לו את הסיפור, תצילי את הילד. ליבו הרגיש לבשר מסלן, בן אדם לחברו, אמר לה אלמנה, אני אעשה הכל כמיטב יכולתי בשביל להחזיר לך את הילד.
התפללו, שערי בבוקר, תפילת הבוקר, לא התאפק, לא דיבר, גמרו להתפלל, שהיו אחרי התפילה עושים קידוש. כאן בישראל, לפני שעושים קידוש, לאחר הקידוש, נפק על השולחן, כולם באו לקבל את פני קודשו של ישראל בסלם. כולם הגיעו. ואז קם רב ישראל בקצף נורא ואמר, התחיל לצעוק נגד פרנסי הקהילה, רוצחים! גונבי נפשות! איך לא יראיתם לגנוב את בן האלמנה? וכי מפני שהיא ענייה ואין לה כלום, לא מגן ולא מושיע, חושבים אתם שמותר לגנוב את בנה? אדם הגון, אסור שישהה בעברתכם רגע. רגע אסור לו לשאול. וכך עזבתם את הכנסת והלך לשדות. אסור לגור במחיצתכם. רדפו אחריו, כבוד הרב, כבוד הרב, שום כבוד הרב, אין רב. אסור להיות במחיצתכם. הלך. עד שראו שהמצב ככה פחדו, כבר זה כל העולם ידע, בדיוק מה שעוללו לרב ישראל בסלן, נאלצו פרנסי הקהילה להחזיר את היתום הזה לחיק של האמא שלה. ועל מה? רק לאחר שהוא נודע לרב ישראל בסלן שהיתום חזר לחיק אמו, הסכים רב ישראל לחזור לעיירה. זה כל התורה כולה. מושתתת על הדבר הזה. מוריי ורבותיי, אנחנו אין לנו רגישות כל כך בדיוק מה זה אלמנה, מה זה לבייש את השני. תשמעו אותו. אני אומר את החידוש הזה בשם הרב צפניה, שאני את הפעם היה פה, הבאתי אותו לפה, ראש הכולל במושב יגיל. פעם שמעתי אותו. וגמרה. מה הגמרה? מסכת שבת. עולה הגיע לביתו של ראש הגולה. תקשיבו אותו. ושם ראה את רבא בר בר רב, שיושב בתוך גיגית מלאה מים בשבת, והיה מודד אותה. ואז שואל אותו עולה, הרי מה שהתירו חכמים למדוד בשבת, איי, זה רק מדידה של מצווה, אבל סתם מדידה לא התירו. אז איך אתה מודד את הגיגית בשבת? ככה הגמרא אומרת. עונה לו רב הונא, אני בכלל לא מודד את הגיגית לצורך מסוים. אני סתם מתעסק בעלמא להנאתי, רק אני מתעסק בהנאתי. עד כאן דברי הגמרא. שאלה רב צפניה, הדבר צריך ביאור, אני לא מבין. אין לו מה לעשות רבה, רק לשחק בתוך גיגית מים כמו ילדים קטנים, ועוד בשבת? ביטול תורה? שאתה יודע מה זה, מה זה שעה אחת בלימוד תורה בשבת, שווה 1,000 שעות, כמו שאומר בן ישעיהו אומר? אין לו מה לשחק, רק לשחק ככה בתוך הגיגית? אלא הוא אומר, היה יסוד לכל החיים, רבותיי, יסוד כל החיים. לקנות את זה בכסף, מה שאני אומר עכשיו. אלא יש כאן תובנה עמוקה. כולנו יודעים שאין מים אלא תורה, שנאמר, אוי, כל צמא לכו למים. וכולנו יודעים, עכשיו למדנו עכשיו, שיפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. דרך ארץ קדמה לתורה. בלי דרך ארץ אין תורה. וידם שהוא לומד תורה בלי דרך ארץ, אלא זה מחלל השם. מחלל את השם, מבזה את התורה, חס ושלום. והנה, רבא ברב, כן, ברב הונא, בא ללמד אותנו, שנכנס לתוך גיגית של מים בשבת, מה פירוש? נכנס לגיגית, לא גיגית שהיה משחק במים, כמו ילד קטן, אין מים של תורה,
היה יושב והיה עוסק בתורה, זה הכוונה. ומה הכוונה מודד אותה? אומר מודד מלשון מידות. מידות. כוח של הלימוד יפה אם יש לך מידות ודרך ארץ. איי, דרך ארץ קדמה לתורה. וזה בדיוק מה שכתוב. בדיוק בדבריו. מתעסק בעלמא אנא, אומרת הגמרא. מה פירוש? אני מתעסק בדברים שמעמידים את העולם. זה פרשת משפטים. שיהיה לכם שבת שלום.